שלום תלמידי איזי ווי, בואו נראה את השאלה הבאה. אז מה איזי זיהוי שלנו כאן? אנחנו רואים שמדובר פה במישהו שרץ, מישהו שרץ לכיוון מנוגד, יש פה קילומטרים, כמש, לכן זאת שאלת מהירות. מה איזי סיווג שלנו? בגלל שאמרו לנו ששני האנשים שרצים הם רצו לכיוונים מנוגדים, אנחנו יודעים שמדובר בחיבור מהירויות. למה? בעצם בגלל שהם רצים לכיוונים מנוגדים, אנחנו יודעים שהם עוזרים אחד לשני לחסות את כל המרחק יחד. אז בואו נתחיל לחשב. בעצם אנחנו נוכל פשוט לבדוק מה המהירות, מה הזמן של כל אחד מהם, ולפי זה לחשב את הדרך. אז נתחיל עם הג'מייקני. אנחנו יודעים שהג'מייקני הוא רץ 6 שעות מ-2 עד 8, ואז הוא רץ עוד כמה זמן עד שהוא פגש את הרוסי. כלומר, 6 שעות ועוד X שעות. המהירות שלו הייתה 24 קמ"ש. אנחנו יודעים שהדרך שווה למהירות כפול הזמן. לכן, הדרך שהוא עבר שווה בעצם ל-24X ועוד 24 כפול 6. שזה 144. מה לגבי הרוסי? הרוסי רץ X שעות, אמרנו אנחנו לא יודעים כמה זמן הוא רץ, אבל הוא פגש בסוף את הג'מייקני, במהירות של 10 קמ"ש. כלומר, הדרך שעובר היא 10 כפול X. אנחנו יודעים שהאורך של ה-E כולו, האורך של הריצה כולה, הייתה 484 קילומטרים. כלומר, הג'מייקני והרוסי ביחד רצו 484 קילומטרים. בואו נרשום את זה בנוסחה. בעצם, 10x ועוד 24x ועוד 144 נתן לנו 484. נעביר אגפים ואנחנו מקבלים ש34x שווה בעצם ל-340. כעת נחלק ב-34 וקיבלנו ש-x שווה ל-10. זאת אומרת שהג'מייקני רץ בעצם 16 שעות והרוסי רץ 10 שעות. אם הרוסי התחיל לרוץ ב-8 בבוקר, הוא יסיים בשעה 18, או במילים אחרות, ב-6 בערב. לכן התשובה הנכונה היא 3.